שלום, אני אלמד אתכם להכין גומילון בצורת ארטיק. קודם כל ניקח שתי גומיות בצבע לבן ומכאן לכאן. ניקח עוד שתי גומיות ומכאן לכאן. ניקח עוד שתי גומיות נוספות, לבנות כמובן, כאן לכאן. ניקח שתי גומיות מהצבע הראשון שלנו ומכאן למרכז. ניקח עוד שתי גומיות באותו צבע כמובן, מכאן שוב פעם למרכז. ניקח שתי גומיות מהצבע השני שלנו, אתם יכולים לעשות באיזה צבע שאתם רוצים, אני עושה ירוק, ומכאן למקדימה. שוב פעם שתי גומיות מכאן ומקדימה. עוד שתי גומיות מכאן למקדימה, וממשיכים ככה לכל האורך. ניקח עוד פעם, נמשיך ככה לכל האורך עם 5 צבעים. והצבע האחרון. אוקיי, ניקח עוד שתי גומיות מהצבע האחרון ומהמרכז לצד האחורי. עכשיו נעשה את אותו דבר, שתי גומיות רק לצד השני. עכשיו אנחנו ניקח גומיה כחולה אחת ונשים אותה על השורה הראשונה. ניקח מסרגה, ניקח את הקצה הראשון למקדימה והקצה השני גם כן למקדימה. ניקח גומיה שבצבע של השורה הבאה ונשים אותה ככה, נשים משולש בצורה כזאת. ניקח את הצבע הבא, שוב פעם משולש בתצורה, וממשיכים לכל האורך ככה. אוקיי, ניקח עוד פעם גומיה בצבע האחרון, מלבישים על שתי אצבעות, מסובבים את זה באצבעות השניות, מלבישים שוב פעם ומניחים בקצה. אנחנו הופכים את הלון ונצטרך להתחיל ללפף. מכניסים מתחת לגומיית המכסה שלנו, ככה אני קוראת לזה, ולוקחים את שתי הגומיות שכאן. מוציאים אותן ומלפפים, מלפפים סביב העמוד. שוב יורדים למטה, מוציאים את שתי הגומיות ומלבישים. לוקחים עכשיו של המרכזי ומלפפים. אוקיי, נתחיל בליפוף הטור הזה מכאן. נכנסים מתחת לכל הגומיות, מוציאים את שתי הגומיות האחרונות, מוציאים ומלפפים. שוב נכנסים, מוציאים ומלפפים, מכניסים, מוציאים, מלפפים. תמיד תזכרו את החלק הזה, מכניסים, מוציאים ומלפפים. עכשיו ניכנס מתחת לגומייה הזאת הראשונה
שנייה. ניכנס מתחת, נוציא את שתי הגומיות. בזהירות ששום דבר לא ייפול, וניקח אותם לעמוד המרכזי. עכשיו נעשה את זה בצד הזה, לא המרכזי. נכנסים שוב מתחת לכל הגומיות, לוקחים את שתי הגומיות האחרונות, מוציאים ומלפפים. מכניסים, מוציאים, מלפפים, מכניסים, מוציאים, מלפפים, מכניסים, מוציאים, מלפפים. נכנסים מתחת לגומיה הזאת שוב, מוציאים את שתי הגומיות ומלפפים על העמוד המרכזי. מזל שתפסתי אותו. אוקיי, דחוף קצת למטה. אוקיי, נתחיל במרכז. שוב נכנסים, מוציאים, מלפפים. חשוב לדעת שיהיה בכל צד שתי גומיות. ונתחיל לעשות את המקל. מה שאני ממליצה לכם זה לדחוף את כל הגומיות. זה המון גומיות כפי שאתם רואים, ולכן יש סיכויים טפו שגומיה תקרה. לכן אני ממליצה להיכנס ממש בזהירות. לקחת גומיה אחת לבנה ולא שתיים, להוציא אותה ממש בזהירות, לא מהר. מותחים אותה בזהירות עד שרואים שיוצא מין ואם לא יוצא אז פשוט מותחים את זה טיפה בעצמנו ונכנסים שוב. דקה, אני מחליפה את זה. נכנסים שוב, לוקחים את הגומיה הלבנה, מוציאים בזהירות, עם מלא. אוקיי, מעולה. לוקחים את שתי הגומיות האלה, מלפפים. אוקיי, לוקחים גומיה לבנה נוספת, נכנסים קודם מתחת לכל הגומיות, שמים בקצה, מוציאים, מלבישים, דקה, מלבישים שוב, ומתחילים לנתק בזהירות. יופי. הנה זה כמעט מוכן. לפני שנוציא, ניקח על דקה סי-קליפ וניקח חלק אחד, נשים על רגע נכניס גם את החלק השני לשם. יש עוד הרבה דרכים לסגירה, אבל אני אעשה את זה בדרך הזאתי, יותר נוח לי. פתח את זה, שזה ייכנס כבר. אוקיי, אפשר לנתק את זה. לא, שנייה, אי אפשר לנתק את זה. לתפוס את זה בזהירות שכלום לא יתנתק וירס. אימאל. אוקיי, תפסתי את זה. איפה הסי-קליפ שלי עכשיו?
רגע, מצאתי אותו. הנה הוא. שים שתי אלה על שתי אלה גם. בבקשה. הוא עוד לא מוכן. אני עושה פה. כן, נראה לי סיימתי. כן, סיימתי. רואים? הנה הארטיק שלנו מוכן. אתם יכולים לחבר פה את הקצה שלו למחזיק מפתחות. והנה יש לכם מחזיק מפתחות בצורת ארטיק. תהנו.